יום ראשון שבוע הבא, תשובת הפרקליטות לגבי פרשת פגסוס, שלושה שבועות, יותר משלושה שבועות, אחרי שפרקליטי נתניהו ואלוביץ' פנו ליהודית תירוש בבקשה להבין מה קורה, תתקבל תשובה ראשונית, אני מניח שזה תהיה מריחה. מה אתה חושב, חיים רמון? בוקר טוב, חיים. אני חושב שעד עכשיו, ואני תמיד מקשיב לשופרות, שזה מה שמנסים להגיד. יש נתון אחד שצריך להבין. אי אפשר לתת צו להזנה מרחוק למחשב, והטלפון הוא מחשב. אפשר לקבל צו ולהזין לדו שיח בין מחשבים, שזה כמו האזנת סתר. כן. אבל אי אפשר להזין או לשתול רוגלה בטלפון מרחוק, נקודה. נכון. אי אפשר, אין חוק כזה. וגם הצו שדיברת עליו הוא מוגבל תמיד בימים. כן, אני עוזב את המוגבל, אין צו כזה. צו, האזנת סתר מוגבלת בימים. שהיא כוללת דברים שהם גם בין שיח בין טלפונים, שזה היום המחשבים וכולי. אבל אי אפשר, איך אני יודע? שני מקורות. הייתה עדות של תו ניצב ניר ב-2017, נדמה לי, שאומר, יש לנו מכשירים שאין לנו יכולת חוקית, החוק היום לא מאפשר. אבל למה אני אלך לתו ניצב ניר? הרי הוא היה נגד המערכת. המשטרה עצמה ביקשה בהצעת חוק ודיונים שהיו לקבל את הסמכות הזאת, והיא אומרת אין לנו סמכות כזאת. אז אתה שומע כל מיני שופרות, לא נעים להגיד שפות, שאומרים שזה היה בסדר או לא היה בסדר, אז זה אין דבר כזה. עכשיו הם באים ואומרים דבר באמת מדהים, סך הכל במרכאות פרצנו לאחד וניסינו לפרוץ לעוד שניים. כלומר, יש הודעה. זה לא יאומן. כן. תאר לך שאדם היה בא ואומר, היו משימים אותו ב-20 פריצות לבנק. הוא אומר, לא, אני פרצתי רק לאחד ולשניים לא הצלחתי. כלומר, אתה מודה שאתה עבריין. כל הניסיון לגמד הודעה מספיק על זה שצריך לחקור. עכשיו הורים לא יודעים, מה זה לא יודעים? מה אתה עושה ישיבה, אתה שם ועדה עם מוסד, תרימו טלפון, נדמה לי קוראים למנכ״ל שם חוליו, של NSO, שלום חוליו, אני מבקש תביא לנו את כל החומרים ואת כל האנשים שעקפתם. זה מופיע שם, הרוגלה הזאת, אחד היתרונות שלה זה שאי אפשר למחוק, תמיד יודעים, ואני מניח שתוך רבע שעה ידעו בדיוק אחרי כל מי שאין עשר הקו. אתה בטוח שהמידע הזה נמצא? כן, כן, המידע הזה נמצא. זה מאוד קשה. זה מאוד מאוד קשה, כמעט בלתי אפשרי למחוק, זה נשאר, ואם מנסים למחוק גם לזה יש יודעים מי נכנס בשביל למחוק. אז זה קצת גם מטריד שהמידע כולו נמצא. ודאי שהמידע כולו נמצא. אבל מה הבעיה לדעת? מה הבעיה לדעת? אבל מה הבעיה? ועל זה לצערי כמעט אף אחד לא מדבר. זה שהברית רוני אלשיך, שי ניצן ומנדלבליט סירסו ולמעשה כמעט חיסלו את האפקטיביות של שני גורמים שהוקמו כדי לשמור על החוקרים. שואלים כמה, מי יחקור את החוקרים? מדינת ישראל הקימה אחרי מאבקים קשים, דרך אגב, שני גורמים. אחד זה נציב קבילות על הפקליטות. שנים נועל המעקב, המאבק הזה, אני ניהלתי אותו, אחרים ניהלו אותו, עד שהקימו. בדרך, מי הביאו לכך שפילה גרסטל
שניסתה להיות אפקטיבית, ניהלו מגדע קרב הכי מכוער שיש, עם השמצות. צריך לזכור, אילה גרסל, נשיאת בית משפט מחוזי, אחת שסרבה להיות בבית משפט עליון, ביקשו ממנה להיות, והיא הייתה בהלם. היא אמרה, כל פעם שדיברו נגד הפרקליטות שהייתי שופטת, אני יצאתי בשצף קצף, וגיליתי שחייתי 20 וכמה שנים בשקר. אני הכל מצטט. והיא באה ואמרה, הפרקליטות היא גוף חולה. ושי ניצן בשפה עדינה אמרה, הוא איש לא אמין ושקרן, שהוא פרקליט מדינה. ובסופו של דבר, כשהיא עשתה דוח, אז הפרקליטות הלכה לבגץ, אז היא ביקשה להיות מיוצגת על ידי עורך דין מטעמה, ומנדלבליט מנע ממנה להיות מיוצגת, ואז היא התפטרה, וכולם נשמו לרווחה. ואז לצערי הרב, הילד שקד, שרת המשפטים, אז חוקקה חוק מלא חורים, שדוד רוזן, שמונה אחרי אילה גרסטל, השופט, בא ואמר, זה לא מאפשר לי באמת לפקח. צריך לראות את הדורות שלו, שהוא קובע שיש חשדות לכאורה של עדויות שקר של פרקליטים, עדויות אי מסירת חומרי הגנה להגנה, דברים אחרים, שום דבר, כי אסור היה לו לומר שמות, ואסור היה לו שיקרה משהו. כמובן הדוחות האלה היו כקצף על פני המים, יום זה הופיע בעיתונות, גם כן לא במקומות בולטים, ובזה זה נגמר. אז אין מי ש... אין למי להתלונן על הפרקליטות כדי לבדוק מה היה. וזה היה שם דברים מזעזעים הוא כתב. הוא למשל כתב על שי ניצן, ששי ניצן בלם חקירה, הוא קובע, של יחסים לא תקינים, אני מדבר, מתבטא בעדינות, בין מפכ"ל המשטרה דנינו לבין מישהי קצינה שהייתה תחת מרותו. הוא קובע שהוא בלם את החקירה הזאת. הוא קובע שעננה בנושא תיק נתניהו מרחפת מעל הפרקליטות, כי מחש, תכף אני בא אליה, רשת מחש, סרבה לבוא לפוליגרף כדי לברר האם היא סרבה לקבל, להסכים לעדות של איש משטרה שלא היה מוכן להופיע בשמו, והיא סרבה לקבל את זה, והיא טענה לו את זה מעולם, ושני אנשים ממחת שכמובן סולקו באו ואמרו, אנחנו מוכנים להיות, אני יכול לעשות תוכנית שלמה על הדברים האלה, וכל הדברים היו וקיימים. אבל מה, הם זכו להגנה מופלגת מצד כל המערכות הפוליטיות שהם היו נגד נתניהו, כי הכי חשוב זה נתניהו, ומותר הכל כדי להשתמש בכוחם נגד נתניהו. ועכשיו מגיעים למחש, שדיברתי, איך אמר רוני אלשיך, אני מומחה בפירוק ארגונים עוינים, אומר זה לרשת מחש. ושי ניצן שוב, כשרצו לחקור את רוני אלשיך, אז שי ניצן במייל כותב, ההתנהגות של רוני אלשיך היא אישה אורייתית, אבל יש אינטרסים יותר חשובים מלחקור אותו. אין, הראש נופל הדברים, ואז אין מחש. הרי הדבר הכי פשוט היה, אם היה מחש, אם היה אמון במחש, הדבר הכי פשוט היה שמחש קוראת לרוני אלשיך וחוקרת אותו, וממונה על הפרקליטות קורא לשי ניצן וחוקר אותם. אבל אין מי שיחקור, כי הנחקרים סירסו וחיסלו את המוסדות שאמורים היו לחקור בדיוק את העבירות לכאורה שלהם. ולכן אני בא ואומר, בלי להתמאמר, יש רק דבר אחד שיכול לחקור לעומק, וזה ועדת חקירה, ועדת בדיקה ממשלתית לפי סעיף 9א, אל תפריע לי כי אני יודע שאתה כבר רוצה לצעוק, 9א בראשות שופט
לשופט או שופט לשעבר, שיש להם את כל הסמכויות של ועדת חקירה ממלכתית, ואני מציע, תעמידו בראשה את הילה גרסטל. מצוין. למה זה חשוב? כי חייב להיות אמון בוועדה כזאת. וכן, בנושא כזה, גם להתייעץ באופוזיציה. כי אם לא יהיה אמון, לא עשינו שום דבר. וראיתי את הקשקוש הנבוב של ראש הממשלה בנט אתמול בטלוויזיה ששואלים אותו. והוא נותן תשובה שאתה לא מבין אותה. מה זאת אומרת? קודם נבדוק אם בכלל יש דברים בגו. אתם מודים שיש דברים בגו. בשלושה מקרים אתם מודים. השופרות אומרים שיש דבר כזה, והם קיבלו את זה במשטרה. כלומר, זה מספיק. אבל לפעמים אין מי שיחקור, אז תחקרו בוועדת בדיקה. ותשימו אנשים, למשל, הילה גרסטל בראש, דני פרידמן חבר ועדה, ועוד גורם או שניים שכולם יאמינו במסקנות שלהם. אבל כנראה שלמרות שכאילו אומרים זה היה בכלל ביבי השם, זה היה במשמרת של 100%, אז תשימו ועדה. מה אתם מגינים על נתניהו? תעשו ועדה שתחקור. אם אתם לא עושים דמגוגיה, אז אתם בהיגיון שלכם. אם מי שהשם, איך אמר יאיר לפיד, זה השר לביטחון פנים לשעבר אמיר אוחנה, ודרך אגב אוחנה ביקש והעביר החלטת ממשלה להקים ועדת בדיקה למה שקורה במחש. מי מנע ממנו? מי אמר יש מניעה משפטית? מנדלבליט, דרך אגב, גם עכשיו הוא התנגד להקים את הוועדה שאין בה שום אמון לבדוק את העניין. ואלה, זה הדבר שצריך לקרות, והוא יקרה במוקדם מאוחר, והוועדה באמת צריכה לחקור הכל למשך שנים. כי איך אמר פעם מאוטנר, צריך לחקור 10 ו-15 שנה את כל מה שקרה לגבי החקירות, בעיקר שקרו לאישי ציבור, אבל לא רק, כי כשזה קורה לאישי ציבור, זה בא לידי, מצליחים להגיע לידיעת הציבור. אבל זה בעשרות ובמאות תיקים זה קורה של פשוטי עם. אני לא מכיר אדם אחד, ותמיד אני שואל, שעבר הגיע לחקירה כעד, כנאשם, שלא יצא מזועזע. השבוע, ארז וינר, קצין חינוך, שעבד יחד עם הרמטכ"ל לשעבר אשכנזי, וארז וינר, אלוף משנה, בא וסיפר, באתי לחקירה, ואמרו לי, והתחילו להגיד לי, אנחנו יודעים עליך הכל, אנחנו יודעים עליך הכל, חייך יודעים, ותקשיב טוב, אם תיתן לנו את גבי, כמובן גבי אשכנזי, אז אנחנו נסלח לך לעבירות שלך. וכל פעם מופיעות העדויות הזה, אחת אחרי השנייה, תיקחו עורכי דין פליליים, יספרו לכם סיפורים מסמרי שיער על ההתנהלות של המשטרה והפרקליטות, וזה יורד לשורש קיומה של הדמוקרטיה בישראל. לא מבינים שזכויות אדם שמוגנות על ידי חוק כבוד האדם וחירותו נרמסות ברגל גסה, וכל זה בגיבוי של מה שקרוי הפסדו שמאל בישראל, שקרת ברית עם רומסי זכויות האדם. כן, זה הדבר הכי עצוב. מה? זה הדבר הכי עצוב, הברית הזאת. נכון. ואין ולא קם שום גורם שבא ואומר פוליטית. זה הדבר הכי חשוב. אנחנו רוצים להציל את הדמוקרטיה ולעשות סדר בעניינים האלה. והמשטרה היא גורם חשוב, והפרקליטות היא גורם חשוב, אבל קרה שם ליקוי מאורות אדיר, וצריך לעשות שם רפורמות מרחיקות לכת, שגם מצד אחד יגנו על החוק והסדר האמיתיים, ומצד שני לא ירמסו את זכויות האדם, ולמעשה לא ישתמשו לרעה בכוחם כדי לבצר את שלטון האוליגרכיה. דברים כדרבנות.
נחכה ונראה ליום ראשון, חיים, נדבר איתך גם בשבוע הבא. תודה לך אלי, ותודה למאזינים, ושבת שלום. שבת שלום.